אני תום, אז אני חוקר מוח וקבלת החלטות ושינוי התנהגות. אבל מכיוון שהמוח שלי קצת עסוק בימים האחרונים במשהו אחר, אז אני אגיד משהו, אני עוד פעם החולצה הזאת בשם עצמי, ומה שאני אגיד בדקה הקרובה שהקצבתי על עצמי הוא בשם עצמי. מלבד, לא מייצג את האוניברסיטה, לא מייצג את המארגנים, מארגנות, בשם עצמי, כי המוח שלי לא יכול בלי זה. אני מוביל פה את צעדות המאבק, מי שראה אותי, אני גם מיוזמי מאבק ההורים, אין חינוך בלי דמוקרטיה. אז אני אגיד ככה. אני פה אקדמאי, אני פרופסור באוניברסיטה הזאת, ואני אוהב את ישראל, ואני אוהב את אוניברסיטת תל אביב. והסיסמה בלי דמוקרטיה, אין אקדמיה, היא הדבר הכי אמיתי שיש. כי ברגע הזה, כרגע לדוגמה, יש לי שלושה מאמרים בשיפוט. אקדמי, איך עובד מדע? חושבים על הרעיון, יש סטודנטים, אני אציג לכם הרבה דברים, ואז יוצא לשיפוט חיצוני, אובייקטיבי. עכשיו, אני לא רוצה לחשוב מה זה העולם המדעי בלי שיפוט. אז איך אפשר לחשוב על מדינה בלי רשות שיפוטית עצמאית? אני לא מסוגל לחשוב על זה. לא, זה בסדר, תודה, אני מבין שזה יכול להיות, זה לא קל לי. יש לי חבר הונגרי שעבר לצרפת. אני לא רוצה לעבור לצרפת, אני אומר את זה מכל הלב, ואני אגיד איזה דבר אחד אחרון, ואני אעביר אותנו לריצה, ובאמת, אין מה לעשות, קבלת החלטות ושינוי התנהגות, וואו, זה כאילו עכשיו, מילא עברנו את הקורונה, חשבתי שהתחום רלוונטי, אז עכשיו בכלל רלוונטי. אז אני אגיד על הדבר, אני קורא לזה הפיכה משטרית אלימה, וקצת כועסים עליי, ואני אגיד ככה, אני החלטתי עוד יומיים לצאת ולרוץ את המרתון. וואלה, לא התאמנתי כבר כמה חודשים, עוד יומיים אני רץ את המרתון. מה יקרה לי? אם אני אעשה את זה, מה יקרה לי אם זה יקרה עוד חודש? אני אפצע. וזה חד, וזה תקיף, ולא עושים דברים לטווח ארוך ככה. עושים אותם לאט, וצריך שינויים, וצריך להתאמן, אבל לאט. לא עושים משהו בחדות כי נפצעים. אוקיי? אז עכשיו נדבר על הרגלים. לא, בסדר, בוא. יאללה, קדימה. באתי לשמוע על הרגלים, לא לשמוע איזה חוקר מוח שנורא קשה לו. קדימה. אז ככה, אז תראו, אני מודע לזה כי אני חוקר את זה, שמה שיוצר את המציאות זה המוח. ותכף תראו שאני מודע לזה שהמצב מורכב. אני לא חושב שכולם חושבים כמוני, אז תראו את הדבר הזה. אז מה זה התמונה הזאת? מה אתם רואים פה? ברווז ארנב, נכון? הנה, תראו מה זה. איך אנחנו רואים את העולם? אז יש כאלה שיגידו, רואים את העולם דרך ה... דרך הארנב, לא, דרך העיניים. אבל אנחנו לא רואים את העולם דרך העיניים, אנחנו, מה שמייצר את המציאות שלנו, זה המוח. אוקיי? זה המוח. ולכן יש פה לאותה תמונה, שתי פרשניות שונות, וצריך להכיר בזה. מצד אחד יש פה ברווז שעושה גא גא גא, מצד שני יש פה ארנב שקופץ לכאן. וכמעט כל דבר בחיים, תמיד יש דרכים שונות שאפשר לפרש אותו, צריך להבין את זה. אבל המסר הראשון שאני מתחיל איתו את ההרצאה שלי, שמה שמבנה את המציאות, זה המוח. אז אם אני רוצה ליצור הרגלים חדשים, אם אתם רוצים הרגלים חדשים שישארו איתכם, צריך לאמן את המוח. יפה, אז בואו נראה עוד משהו ככה, איך המוח רואה את המציאות. מה כהה יותר, הקוביה A או B? מה כהה יותר, A או B? A, מי שחושב ואי פעם ראה את זה, ואומר לעצמו שהוא מסוגל לעבוד על עצמו שמותו בהירות, מי שלא רואה פה ש-A כ-A יותר מ-B, תלכו לרופא עיניים, בסדר? הם באמת באותו צבע, אלא מה? בתוך הקונטקסט הזה, המוח שלנו רגיל, שמכיוון שיש פה גליל שמטיל צל, אז המוח עושה הבהרה, אוקיי? אז מה שמבנה את המציאות, מה שיוצר את המציאות בעולם זה המוח. נקודה ראשונה, אוקיי? תזכרו את זה, זה מסר לחיים בכל רמה שהיא. אבל עכשיו רגע, בוא נעביר את זה לחיים האמיתיים. בסדר? מחוץ למעבדה. בסוף נגיע קצת למעבדה. תראו את הדבר הבא, זה תפריט של מקדונלדס, סולם פה לפני כמה שנים, לא יודע, בבניין שרת באוניברסיטה. מה אתם רואים פה? יש כאלה שיגידו שזה אוכל מפתה ואוהבים, כנראה זה מצליח. אבל תראו את הדבר הבא, מתחת לתמונות מופיע הקלוריות. זאת אומרת שגם בעולם האמיתי יש לנו את הברווז ארנב הזה, נכון? יש כאלה מאיתנו שמסתכלים ורואים, וואו, איזה טעים אני רוצה לקנות, ויש כאלה שמסתכלים ואומרים, וואו, כמה קלוריות. או בארצות הברית זה הרבה יותר גרוע, כולל 1400 קלוריות. זה לא בריא, זה ברור לכולם שזה לא בריא. אבל עדיין, קונים את זה. והשאלה היא למה? למה זה קורה הדבר הזה שאנחנו מסוגלים לראות,
באותה תמונה שני דברים. אז מה בעצם הבסיס המוחי לכל הדבר הזה? ולאט לאט נתקדם לאיך יוצרים הרגלים. אז הבסיס המוחי של הדבר הזה בהפשטה, אם אפשר להסתכל על המוח, הנה יש פה מוח, יש פה שתי ספרות, פתחתי אותו, נשאר עם חצי. אז אפשר בהפשטה להסתכל על שתי מערכות. למי שמכיר את הספר של דניאל קהנמן, לחשוב מהיר, לחשוב לאט, מוח מהיר, מוח איתי. אז בגדול בהפשטה אפשר לחשוב על המוח כמערכת, החלק הפרונטלי, המוח הזה הקדמי, שמאחד אותנו וקופים מסוימים, ורק לנו יש אותו, והוא זה שיש לו את המחשבה הגבוהה, והוא יש לו את המחשבה הגבוהה, ולהרצאות לבני נוער, בהרצאה הקודמת שהרציתי פה, אז קראתי זה המוח המבאס. המוח של המחשבה הגבוהה זה המוח הזה של המבוגרים, שאומר מה לא לעשות, מה לא לעשות, מה לחשוב. ולעומת זה, המוח המהיר, זה המוח כאן האדום הזה, מערכת החיזוקים במוח, שעליה הדוקטורט שלי, וזה המוח שרוצה עכשיו ומהר, ואנחנו חולקים אותו ביחד עם חולדות וכו', והוא מאוד מאוד קדום, והוא רוצה מהר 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 עכשיו, והמוח הכחול, הקדמי יותר, אומר, רגע, רגע, תעצור. ויש איזה מתח בין שתי מערכות, נכון? אם נחשוב רגע פה על הדבר הזה, נגיד, רגע, אני רוצה טעים למי שחושב, אבל יש גם קלוריות. אז אנחנו חיים עם המתח הזה כל הזמן, זאת הפשטה, כמובן שזה לא מתאר את כל המוח, אבל זו הפשטה. עכשיו, איפה יושבים ההרגלים לדעתכם? משהו שאנחנו עושים כל הזמן, הם יושבים בכחול שצריך לחשוב עליו, או באדום? איפה הם יושבים? באדום. בשביל שמשהו יקרה, ומה זה? מהו הרגל? אז הרגל, וויליאם ג'יימס, אבי הפסיכולוגיה, אמר לנו בעצם מהו הרגל, עוד בשנת 1890. אז זה כתוב פה באנגלית, אני אתרגם בעברית, הוא אומר, ככל שיש יותר פרטים מחיי היום-יום שלנו, שנוכל להעביר to the effortless custody of automatism, נוכל להעביר לאוטומטיות, ככה נוכל לשחרר את המוח היותר מתקדם לדברים ממש ממש מטרידים, והוא אומר, there is no more miserable human being, אין בן אדם אומלל יותר, שכל זמן עסוק בבעיה להחליט, ומה זה ההרגלים שהוא עסק בהם ב-1890, and for whom the lighting of every cigar, the drinking of every cup, זה מה שהטריד אותו, שזה חייב להיות הרגלי, כי אם צריך לחשוב על זה, אז זה בעיה. ואז הוא אומר, the time of rising and going to bed every day, and the beginning of every bit of work, are subjects of express volitional deliberation. מה הוא אומר? הוא אומר שהרגלים זה דבר טוב, זה דבר נפלא. כל עוד אפשר להעביר משהו שאנחנו רוצים שיקרה למערכת הזאת האוטומטית האדומה, זה נפלא, כי אז לא צריך לחשוב על זה. תחשבו כמה דברים אתם עושים. עכשיו, מה זה הרגל? ההגדרה המדעית המדויקת היא קצת מורכבת, אבל תחשבו על זה בתור משהו שאתם עושים אותו בלי לחכות לתגמול. בסדר? תחשבו, החיים שלנו מלאים בזה, קצת קשה לנו לחקור את זה, אני אדבר על זה בסוף, אבל קמים בבוקר, מצחצחים שיניים, אתם מחכים לזה תגמול? לא. עושים חוט דנטלי, עושים כל מיני דברים, עברתם דירה, אתם ממשיכים לנסוע לדירה הישנה ופונים פנייה לא נכונה, במעלית מדי פעם יוצאים בלי לחשוב על זה, מגיעים לרכבת, האור כבר נחבא ברכבת, אוי, כמה פעמים לחצתי על הכפתור הזה ברכבת שהוא נחבא, זה הרגל. ההתנהגויות שלא מחכים למשהו שיקרה וכבר עושים אותם סתם כך. והרגלים טובים זה דבר נפלא, כי לא צריך לחשוב עליהם. אז עכשיו איך משנים התנהגות? איך רוכשים הרגל חדש? זאת השאלה. אז שינוי התנהגות, ערן זהבי, אופה, זוכרים את ערן זהבי? פעם היה שחקן כדורגל, עבר לסין וכו' וכו', בחור צנוע סך הכל. ב-2016 אמר, אני מרגיש שהצלחתי לשנות לסינים את ההרגלים. 1.5 מיליארד סינים לא טועים. איך הוא עשה את זה? דוגמה אישית. וזה נכון, מסתכלים על מישהו שהגיע בהרבה כסף, מצפים שיתנהג כמו כוכב, ואז הוא מגיע ראשון לאימונים ויוצא אחרון. מעולה, דוגמה אישית זה נפלא. אבל איך אני אקנה למעבדה שלי הרגל? הרי אני לא יכול להגיע למעבדה ולצאת ב-10 בלילה כמו הילדים האלה, נכון? יש לי 3 ילדים. אז דוגמה אישית זה דבר שיכול להמריץ שינוי התנהגות, אבל זה לא משמר את ההרגל. מה עוד יכול להיות? מטרות קטנות, attainable goals. עוד לפני הקורונה היה פה איזה פרויקט, הלכת 10,000 צעדים ביום, תרמת בהפחתת סוכרים בדם, צעד קטן לאדם, צעד גדול לבריאות. ואז היה כתוב פה לספריית מדעי החברה, זה מהשער של ליד רפואה, 1,800 צעדים, ספרייה המרכזית, 840 צעדים. אז זה נראה נחמד, אוקיי, שעוני כושר וכו', אבל אז מי שכתבה בקבוצת טאו קונפשנס, מאז שהתחילו בקמפוסים הפרויקט הבריאותי 10,000 צעדים, אני יותר מדוקד שאני רואה על הרצפה את הסימנים שמראים כמה צעדים יש לי מהכניסה עד הפקולטה, אוקיי? אז כולכם מכירים את זה, אם אני אגיד לכם לצאת לרוץ מחר, מי שלא רץ בכלל, צפצו לרוץ 10 קילומטר, שאומר לכם שוגע. אבל כמה אנשים אתם מכירים שאמרו, טוב, קילומטר ועוד 2 ו3 וכו' וכו'. בסדר, אני הגעתי עד 30.
אז זה אפשרי, נכון? אני צריך להציב מטרות נכונות לשינוי התנהגות. אבל איך אנחנו יוצרים הרגל? אז קודם כל צריך לחשוב בטוב. יצירת התנהגות צריכה להיות חיובית, וזה סרטון שאני אוהב להראות, שאם אני רוצה לשכנע אנשים לעלות במדרגות, אני יכול לעשות את הדבר הבא. מה עשו פה? תראו, הופכים את המדרגות, לא הנאות, לפסנתר. ואז כתוב 66%, לא יודע אם זה נכון או לא, לאורך כמה זמן. אוקיי, זה סרטון של פולקסווגן, וחשוב להגיד, The Fun Theory, יש עוד סרטונים, אני אוהב להראות אותם. כי מה הוא מראה? לקפוץ פתאום על המדרגות כמו פסנתר, זה קצת חיזוק חיצוני, וזה נחמד, וזה מוטיבציה פנימית, איזה יופי. אז דיברנו על הרבה דברים לשנות התנהגות, להתחיל אותה. דוגמה אישית, ומשהו חיובי, ו-attainable goals. אבל מה, אז איך נתקעים עם הרגל? ואז אנחנו פונים לדבר הבא, יש איזה מאגר בארצות הברית, שנקרא The National Weight Control Registry, שאנשים שהצליחו לרדת במשקל ולשמור על זה, זה לא ממש מדעי, כי זה השמה עצמית. ומה אנחנו מגלים עליהם? שאם שואלים אותם מה הסוד שלהם, אז הם אומרים שהם ככה, עושים 200 דקות אימון בשבוע, הם רואים פחות מ-10 דקות טלוויזיה, לא ביום, בשבוע, והם אוכלים את אותו אוכל כל הזמן. אנשים שמצליחים לדבוק בהרגל ירידה במשקל, הם אנשים נורא משעממים. אני בשלב מסוים החלפתי את הנשנוש בטאפו צ'יפס באמריקה, בגזרים, אותו דבר, אותו דבר, אותו דבר, וטיפ, הם שוקלים את עצמם לפחות פעם בשבוע. אני בערך, לפי דעתי, 12 שנה שוקלת עצמי לפחות פעם ביום. למה? כי עשיתי דוקטורט במערכת החיזוקים, ואני מקבל חיזוק כל הזמן. כשאנשים הולכים ומנסים לרדת במשקל, 200 משקלים, נכון שהם יורדים, יורדות, יורדים, יורדות, זה נחמד, נחמד, נחמד. מתי מפסיקים להישקל? כשמעלים בחזרה. מתי הכי חשוב להישקל? כשמעלים בחזרה. יפה. אנחנו צריכים כל הזמן לחיות עם איזשהו פידבק. נכון שהרגל זה משהו שהוא נשמר וקורה מעצמו, אבל אתם רוצים לדעת מדי פעם איזה ככה תחזוקה, שזה נחמד והדברים עובדים. בסדר? אז שינוי התנהגות. ועכשיו, יאללה, בוא נגיע כבר איך יוצרים הרגל. אז יש את הכתבה הבאה שמדברת על הטריק ההולנדי שמציל רוכבי אופניים. אני יודע שיש פה חלקכם מן הסתם רצות ורצים ורוכבי אופניים. וקרה לכם שאם רכבתם על הכביש, שמישהו פתח את הדלת, נכון? תחשבו, אנחנו נוסעים, פותחים את הדלת ובום, נתקעים בדלת. אבל איך זה לא קורה בהולנד? אז מתברר שבהולנד שלומדים נהיגה, בסדר? אז בואו תעשו איתי רגע ביחד, תחשבו שאתם נוהגים, וון וון וון, פותחים את דלת שמאל, תפתחו את דלת שמאל, מה עשיתם? פותחים את דלת שמאל. מה עושים ההולנדים? כי יש להם הרבה רוכבי אופניים, הם לומדים לפתוח את הדלת עם יד ימין, הם מסתובבים ופותחים את הדלת. אז אם הראש שלי מסתכל לפה, ואז הם מסתובבים, לאן הראש שלי מסתכל עכשיו? אני רואה את רוכבי האופניים שמגיעים. אז בואו ננסה ליצור הרגל חדש, נכון? הנה, מערכת ההרגלית שלנו, בואו ננסה ליצור הרגל חדש, להכניס את זה לאדום. בואו נעשה את זה 10 פעמים, יאללה, נעשה 10 פעמים, ככה, ועוד פעם עושים שמאלה, ועוד פעם עושים 3, אני עושה פה אימון, נפתח, שים לב, 4, אוקיי, 5, 6, 7, 8, 9, 10. כולם עשיתם ממש, שיתפתם פעולה מדהים. האם ההרגל הזה נתקע איתי עכשיו? אני מבטיח לכם שלא, אני אגיע לאוטו, אחרי זה אין סיכוי. אשתו ההולנדית של חבר שלי, אמרתי לה, תילי, איך את פותחת הדלת? נכנסת לאוטו, פותחת הדלת ככה. אני אומרת, למה? אז היא אומרת, לא יודעת, למה אתם הישראלים פותחים אותה עם יד שמאל? זאת אומרת, למי שיש לו הרגל, זה נראה לו מוזר שמישהו עושה אחרת. וככה לומדים נהיגה בהולנד. וזה הפטנט. אז הרגל זה משהו חזרתי שצריך לחזור עליו שוב ושוב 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 ושוב. אז כמה זמן לוקח לייצר הרגל חדש? אז איך שואלים, איך יודעים איזה משהו בשנת 2023 בפברואר? את מי שואלים לקבל תשובה? לא את גוגל, גוגל זה התשובה של עוד 2 שקפים. את מי שואלים? את ChatGPT. How many days do I need to run before running becomes a habit? עכשיו זה שלחתי פה לשיר השרגנה, ואז כתוב, it can vary from person to person, generally takes about 21 days. מישהו כתב, יפה עכשיו, מישהו כתב פעם איזה ספר על 21 days, היה איזה מחקר, אני רצתי ב-2021, 16 חצאי מרתון, הפסקתי. רצתי ב-2022, עוד 16 חצאי מרתון, סתם לבד, כן, בסוף שבוע, הפסקתי, אני לא רץ כבר 4 חודשים. למה? כובע. אוקיי? אז אין
תשובה. 21 יום זה לא לוקח. ChatGPT אגב לומד מהר, ועכשיו הוא אומר, Research suggests it takes about average 66 days. למה? היה איזה מחקר שזה החציון. טוב. ואז כתוב פה אגב, it is recommended to aim for at least 3-4 days, ולעשות את זה gradually, אחלה מאמן כושר. גוגל כבר היה יותר מעודכן, ואמר שזה לוקח, שימו לב, תשובה מאוד פשוטה, בין 18 ל-254 יום, אוקיי? והנה, אמרתי לכם, אני כבר, השעון שלי, הטלפון יוכיח שרצתי את זה, אבל הפסקתי. למה הפסקתי? רצותי לישון, לא רציתי לקום בבוקר לרוץ. לא יודע למה. אוקיי, וגוגל התקן אגב, הוא אומר פה גם, זה לוקח 3 months, 8, קיצור, חברים, איך יוצרים הרגל חדש? די, אנחנו תכף מסיימים. איך יוצרים הרגל חדש? מה התשובה? תמיד אומרים לי בהרצאות, נו, תום, מה התשובה? איך יוצרים הרגל חדש? יש חברה אחת שיש לה את התשובה הזאת, חברה מסחרית אחת. יש לה סימן כזה. Just do it. זהו. Just do it. כמה זמן אני צריך לרוץ, תום? לא יודע, just do it. אני רוצה להרזות? Just do it. כמה זמן? אני רוצה עכשיו להתחיל ללמוד בערב. Just do it. אוקיי? אין תשובה. אין תשובה. חוץ מזה שכל מי שרץ פה, כמה רצים פה במראטון? עוד יומיים? שנים? חצי? 10? אוקיי? 5? אתם, you're doing it, נכון? אין תשובה, למדע אין תשובה אחרת. אני אתן פה ממש על קצה המזלג עכשיו. איך נראה מחקר על הרגלים? אז יש לנו בעיה קשה לייצר רגלים במעבדה. למה? כי הרגלים נוצרים על פני המון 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 זמן. המון זמן. אבל כולנו יש לנו הרגלים, אם תחשבו עכשיו שאתם בטיסה ורוצים לבדוק את הטלפון שלכם, אתם לוחצים על הג'ימייל הזה כל הזמן, על הפייסבוק, על הטוויטר, על הטיק, זה קורה, תטוסו ליד מישהו, תראו איך זה קורה כל הזמן. זה הרגל, למרות שאין קליטה, זה קורה. אז אנחנו מנסים לייצר דבר כזה, גם במעבדה, שאנחנו מתקינים איזו אפליקציה, ואז פשוט צריך ללחוץ על האפליקציה הזאת, זה רני גרה שהיה דוקטורנט עכשיו הוא בחול בפוסט-דוקטורט, אנחנו מנסים לייצר את זה, וצריך ללחוץ, וזה מותקן, על הטלפונים ולוחצים על האפליקציה ואפשר להרוויח כסף. עכשיו זה מחקר מעבדה מחוץ למעבדה ואז מקבלים כסף ואז פתאום קורה שיש עננים ולא יודעים אם קיבלו כסף ואז איך אנחנו בודקים יצירת הרגל במעבדה שעושים משהו בלי לצפות לתגמול אנחנו פתאום אומרים להם תקשיבו המחסן התמלה תכף תראו המחסן התמלה הנה המחסן התמלה אין סיבה ללחוץ יותר והם עדיין לוחצים זה מחקר בחיתוליו, הוא עדיין עכשיו בשיפוט מדעי בדקות אלו, ואנחנו לא יודעים, זאת אומרת, זה מה שאנחנו יודעים, אבל יש בעיה קשה לייצר רגלים במעבדה, ולכן אתם במעבדת השטח עושים את זה מעולה. אז יאללה, נסכם מה למדנו היום. שלושה דברים. לא לשכוח שהמוח יצר את המציאות, לכולנו יש מוח, אבל לפעמים אנחנו רואים את הדברים אחרת, צריך לזכור את זה. כמה זמן לוקח ליצור רגל חדש? אין לי תשובה. אבל איך יוצרים רגל חדש? Just do it. ושאנחנו מנסים לעבוד על זה במעבדה, וזה מי שעושה את כל הדברים, כל העבודה, הסטודנטים והסטודנטיות, והמון המון תודה רבה לכם.